בכל עם ישראל, בכל חיילי צה"ל, בסדיר ובמילואים, זה עידן עמדי. כמו שאתם רואים, אני בביגוד קצת אחר, זה לא סצנה מפאודה, זה החיים האמיתיים. גייסנו ביום שבת, שהתחיל להגיד בדרום, ורציתי להגיד לכם שבצד הדבר הנורא והחשוב הזה, שבתוכו גם חברים ואנשים יקרים שלנו שאיבדנו, המורל שלנו גבוה, אנחנו מבינים יותר למה אנחנו כאן, אנחנו פה לשמור על הילדים שלנו, על המשפחות שלנו, על הבית שלנו, ואני רוצה להבטיח לכם שאנחנו לא נפסיק עד שננצח. אני רוצה גם להגיד תודה רבה לכל האזרחים היקרים במדינה ששולפים לנו חבילות כל הזמן. כל יום מקבלים מיליוני דולרים, ואת המכתבים היפים שאתם כותבים לנו, את הציורים של הילדים. אז תודה רבה, זה מחזק אותנו, ואני אוהב אתכם.